נפל, הוא נפל. בישראל, כשאתה נופל ברחוב, תמיד יש מי שיעזור. אבל מי יעזור להורים שלנו, כשהם נופלים לבד בבית? מר לוי? זאת יעל ממוקד המצוקה של יד שרה. חיישן המצוקה החדש של יד שרה מזהה נפילה ומודיע ישירות למוקד החירום שלנו ולקרוב משפחה. הצטרפו ללא תשלום, בדמי פיקדון בלבד. אנחנו כאן, בשבילכם.